הנה הוא מגיע. שיטפון בנחל דרגה, 2019. אחרי כמה ימים חמימים, הבוקר תזכורת שהחורף עדיין כאן ובמלוא עוצמתו. בוקר רטוב מאוד בנחלים בדרום ובמזרח, ערוצי הנחל נשטפו בזרימות מרהיבות. שוצף, זורם, תענוג, ויפה מאוד פה. היה גשם כל הלילה, טיפות גדולות, והתחיל לזרום, כמובן נסגרו הכבישים. זה תענוג, זה חוויה פה למקומיים. גשם כבד והצפות באילת הבוקר, הכביש המוביל למעבר טאבה ובתי המלון נחסם לסירוגין. גם כביש 90 נחסם לתנועה ממצוקי דרגות ועד למלונות ים המלח בגלל שיטפונות. והיו גם נזקים. עמוד האש הזה גרם לניתוק של קיבוץ אל גדי מזרם החשמל, ככל הנראה אחרי שברק פגע בקו מתח ראשי. הלילה והבוקר היו הרבה מאוד גשמים באזור שלנו, באזור ים המלח, במרחב מצדה, בערבה ובהר הנגב. הגשמים האלה יצרו זרימות בהרבה מאוד נחלים. זרימות מאוד יפות ומרשימות, גם נחל מצדה זרם. אנחנו מבקשים מהציבור להתעדכן באמצעי התקשורת על מצב הכבישים ולהתעדכן באתר רשות הטבע והגנים על האתרים הפתוחים והסגורים בהתאם. בשני מוקדים בדרום, שמורת עברונה שנפגעה לפני 4 שנים מדליפת נפט ונחל השלים שנפגע לפני כשנה וחצי משיטפון חומצי, במקומות האלה קיוו לשיטפון שיוכל לסייע בניקוי השטח. נחל ארוכות זורם, הנה מפלונצ'יק, תענוגצ'יק, יפה פה, מזמינים את כולם לעין גדי. מזג האוויר החורפי צפוי להימשך גם בסוף השבוע. ברשות הטבע והגנים חוששים משיטפון של מטיילים לא מנוסים ומדגישים את החשיבות של הקפדה על הכללים כדי להנות מעוצמת הטבע של החורף. שיהיה סוף שבוע זורם.